היי חבר'ס, פתח סרטון דירקטוריון. כל הקפה יש את אותו טעם, ותמיד צריך לקנות את הזול ביותר, כי אי אפשר להבדיל ביניהם. זה ההוק של הסרטון הזה. עכשיו בואו תריבו איתי בתגובות. סליחה על זה. האוטו שלך רב איתך. זה מה שאני אומר לעומרי הרבה פעמים כשהוא קונה קפה יקר והוא טוען שיש לזה טעם טוב יותר. ברור שיש מומחים שיכולים להבחין, אני אומר שדבילים כמונו לא יכולים להבחין. פולי קפה זה פולי קפה, יש לזה טעם של קפה בסוף, ופשוט קנה את הזול ביותר ותהנה מהקפה. הסכים שלא להסכים, ידידי. עכשיו אנחנו הולכים to settle the bet, מה שנקרא. עשינו סקר דירקטוריון, האם אנחנו צריכים לטעום יין, שוקולד או קפה. בטעות, כמנהג דונקי בקודש, פתחנו אותו גם לתומכים וגם לדירקטוריון, היה שם בלגן. מקווים שנהנתם להשתתף. הוא יצא בשליטה. אז התוצאות כל הזמן זזו. כן, ויצרו איתנו קשר מבית קלייה של קפה שאנחנו בדרך לשם. הסרטון הזה לא ממומן. אנחנו לא מקבלים כסף, אנחנו פשוט חושבים שזו הזדמנות לטעום ממקצוענים. ולכן באנו לפה לבלומס בפרדס חנה, או בשמה מלא פאקינג פרדס חנה, כי עומרי אמר לנו שהוא יכול לעזור לנו בנושא. יש פה שני עומרי בפריים ואתה לא מתייחס לזה, בוא נעשה דיפרנציאציה. אתה עומרי בלי וו, והוא עומרי... גם בלי וו. איי. בדקנו את זה. אין לנו ברירה אלא ללכת למחוזות השיער. לא, אנחנו נלך למחוזות הקפה. עומרי שמבין בקפה ועומרי שלא מבין בקפה? כן. אז עומרי שלא מבין בקפה. אנחנו שמנו את הסקר של הדירקטוריון, דיברנו על זה בפודקאסט על זה שאנחנו לא מבינים בקפה והתווכחנו וזה, ועומרי אמר, שניכם טועים ותנו לי להראות לכם. זה לא פרסומת בתשלום, אנחנו לא מעבירים מתחת לשולחן כספים, למרות שזה נראה ככה. לא, זה בהעברה בנקאית. משהו עובר פה, אני לא יודע אם זה כספים. או נחש. מתי פתחתם? לפני כמעט 5 שנים, זה היה ממש קורונה, זה היה כאילו מין סרט אדום ומשלוחים לאוטו. זמן טוב לפתוח עסק. כן. אז הייתם הזדמנות, אתה אומר. כולם בבית, הם רוצים קפה. כל החיים מתעסק ומתעניין בקפה? ב10 שנים האחרונות. האמת שסופרייזינגלי למדתי לעשות קפה בפסטה בסטה. מצחיק. מקום ממש גרוע ללמוד בו, אבל הייתה שם איזושהי פצצה שלימדה אותי כאילו לעשות קפה מאוד טוב, והבנתי שזה הרבה יותר כיף מלמלצר. התמחיתי בסושי בחומוסייה של אבי. בדיוק, ממש כזה. יש בעצם ציון שמקבלים מאיגוד הקפה העולמי, ה-SCA זה נקרא, שולחים להם פולים לא כלואים, עושים את הטעימות שלהם, נותנים לזה ציון לפי איזה מיליון קטגוריות. שזה על טעם? זה מה הלשון שלו חושבת? מה הפיצות של קפה? יש הפיצות ביין, אז מה בקפה הדיבור? אז יש לך הפיצות, יש לך גוף, יש לך, אתה יודע, סקאלה של חמיצות עד למרירות, יש פירותיות, שוקולד. תראו, בכלל קפה, הבנה בקפה מן הסתם זה ספקטרום והכל יחסי, כמו שכאילו, אצלי יש לי חבורה בבית של חבר'ה שאני לא מבין בקפה, כולם שם שותים קפה שברזילאי מעך עם אתיופי והם מריחים פלצנות של קפה, אבל נגיד מול אור, אני יוצא הפלצן, שאני אומר לו, מה אתה שותה את החברה המסחרית הזאת? אמרתי גם לעומרי מקודם, אני נהנה מקפה, יש לי מכונות, אני אוהב את איך שזה עובד, ולטחון ולמדוד את המשקל וזה, ועדיין בסופו של דבר אני קונה את הפולים הכי זולים שאני יכול למצוא ב50 שקל לקילו, כי אני אומר, בסוף לא משנה מה אני עושה עם זה, זה יוצא בטעם של קפה. שזה מחיר זול, 50 שקל לקילו. זה הכי זול בעולם. כמה זה? זה בעצם חצי שקל לכוס, משהו כזה. אם בכוס יש 17 גרם. וואו, זה זול ממש. זה זול ברמה לא הגיונית, כנראה שאני עושה משהו לא נכון, אבל... זה מה שנקרא בטעם קפה. אתה שותה קפה בטעם קפה, זה לא קפה. משקה בטעם קפה, זה כזה. אנחנו הולכים בעצם לעשות גם כמובן מבחן טעימה של כמה סוגי קפה במטווח מחירים ממחריד חורד החורדים עד קפה של אוליגרכים עשירים, נכון? אפשר לנסח את זה ככה. ונקבל הצצה גם אולי טיפה על התהליך של איך בעצם קולים קפה ואיך מכינים את הקפה. אתה לא נהנה מקפה שהוא לא הכי יקר שיש? מה, אני מגיע לבית קפה, דבר ראשון שאני עושה, אני שומע את הבריסטה שורף את החלב ואני מסתובב ואני יוצא. כן, אתה שם אותו מזעזע הזה. אתה בכלל שותה חלב בקפה? זה לא מטמא את הקפה? זהו, באתי להגיד, לא נעים. קפה שותים בלי חלב. ובלי סוכר, לא? סוכר חד משמעית, לא. יש סוגי קפה שחלב מחמיא להם. יש סוגי קפה, למשל, שאני אוריד באספרסו, ולפלצן כמוני זה יהיה חמוץ. חלב ופתאום טעם אחר לגמרי. מעניין. אתה אומר חמוץ ומר זה בעצם הספקטרום של קפה. זה כאילו הספקטרום, בדרך כלל זה הטעמים שאנחנו מכירים. בחמוץ זה מתחלק להמון סוגי חמוץ. יש לך חמוץ של פירות הדר, יש חמוץ של פירות, הם קוראים לזה פירות סגולים. בלתי נסבל, בעיניי קפה חמוץ זה הזיה שאנשים אומרים שזה טעים להם. השאלה היא אם יש קפה שהוא טוב, בינוני ולא טוב, או שיש קפה שזה הטעם שטעים לי וזה הטעם שטעים לי. תראה, בסוף זה עניין של טעם, כן? אני יכול להביא לך את הקפה הכי טעים בעולם, כן, איך הטעים אתה לא כן. ברור. אבל...
מפציצים. הסרטון הזה צולם בספטמבר, יש לזה דיבור על איראן. אנחנו מקווים שאם הוא נגמר בצליל חזק ואנחנו כבר לא פה אחר כך... תברכו. סתם, זה מצולם בנובמבר. קודם כל, עומרי הביא לנו מים, כמובן כמארח טוב, אבל גם הסבירו לנו שסודה... אתם לעולם לא תדעו מה המותג של הסודה הזה, כי אנחנו... או של המים. או של המים, אין לכם שום סיכוי. הורדנו את המדבקה בשביל הסרטון לעשות הזה את לא הסומק. ממומן בקטע אגרסיבי. אבל אנחנו רוצים רגע הסברון קטן, למה מגישים בבתי קפה לפעמים כוס סודה? הקפה הוא מאוד מאוד חומצי, במיוחד אספרסו, נפלט בלחץ מאוד מאוד גבוה, מוציא חומצות של הקפה, ואז גם זה מחליק את זה, וזה גם מאוד מאוד... פלישה של חייזרים זה הדבר האחרון שעוד לא קרה, מבחינת רעש, או בריחה של נמר, גן החיות בפרדס חנה. בקיצור, אז הסודה היא גם מאוד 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 בסיסית, וזה מנטרל את החמיצות, ואז זה מאפשר לפלטה של הטעם כאילו להתחדש, ואפשר לטעום. ובואו נראה איך קפה נוצר. זה הבית קלייה. פה אנחנו נשים את עומרי אם הוא יתנהג לא טוב. עומרי, בוא לבית קלייה. או קולים לסל, לא חבר'ה. אז זאתי המכונה שלנו, הקטנה. זאתי המכונה הגדולה. זה מה שעושה את הרעש שאנחנו שומעים? כן, אתה שומע את התוף שמסתובב, פולים נראים ככה. יכול להראות לכם. זה רק היה אפשר להעביר את הריח, כמו שאומרים בשול. ככה הוא נראה בעולם. ירקרק. כן, את זה לא מכניסים לפה. כן, זה ישבור לך את השיניים. אז לוקחים אותם ירוקים ככה. נכון, ואז עם זמן וטמפרטורה. זאתי למשל מכונה שעובדת על גופי חימום, היא יחסית פשוטה. זאתי מכונה שעובדת על להבה פתוחה. מה שקרה יש פה אש. כן, בפנים זה צריך דיוק ברמת 10 שניות יותר מדי, והקפה כבר שרוף ואנחנו לא מוכרים אותו. וואו. ויש צג שגם מראה מה בדרך שזה דולק, מראה את הטמפרטורה והכל. מה אנחנו הולכים לשתות היום? אוקיי, אז אנחנו נשתה היום קפה ברזילאי. שהוא כבר קלוי, אני מבין. אנחנו צריכים 10 גרם. 10 גרם זה כוס אחת? כן, את הטעימות עושים בחליטה שהיא ביחס של 1:15. למיצוי טעם. 1:15 מים? כן, 10 גרם, 150 מיליליטר. הבנתי. וואו, שוקולדי. המומחה שלנו עשה את זה שוב! קפה בטעם קפה. אני קובע שמדובר בקפה, חברים. וואי, עד לכאן מריחים שוקולד האמת. כן. האמת? וואו. אתה יכול גם שני שוטות. באמת? כן, כן, חופשי. וואי, זה באמת ריח חזק של שוקולד. כן. טוב, זה יש טעם של חצץ, זה כאן איבדת אותי. הוא עבד עליי, הוא מטריל עכשיו. אתה יכול אפילו לאכול את זה. קח אופן גדול, יהיה לך יותר כיף. היה יום ארוך ואני מוכן ל4 שוטים לתוך הפרצוף. אני שתיתי רק קפה אחד בבוקר שקמתי, כי ידעתי שבאים לבלומס, הולכים להפציץ אותנו בקפה. בוא נפרוס אותם על השולחן, יש לנו 4, נכון? 4 סוגים שונים. נעשה זאת? יאללה. רגע, בוא נעשה אפקט מגניב של אינטרנט. אוקיי. רגע, עמרי, תעשה איתנו. צריך לעשות איתנו קליק. עמרי חי באינטרנט אחר. בפרדס חנה האינטרנט לא הגיע עדיין. אין לנו את זה. אנחנו עושים קליקים בידיים, 3, 4 ו... כנראה שהתאורה השתנתה וגם המיקום שאנחנו יושבים, אבל הבנתם את הכוונה. המים לא פה. יש לנו פה בסוף 5 סוגים שונים של קפה, שהמחיר והשם שלהם ייכתב לכם עכשיו על המסך. יפה מאוד. הם מעורבבים, בצד השני יש תוויות, עמרי יודע מה יש איפה, ואנחנו לא. עמרי לא יודע. אתם תראו שיש לנו כאן משקל קפה. מה הוא עושה? זה משקל שיודע בעצם לספור זמן. הוא מאוד מדויק. אז הוא מאוד מדויק, הוא יודע לספור זמן, שזה משהו שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים לתת לקפה לעמוד 4 דקות. יש לו זמן ומשקל, זאת אומרת, הוא יודע, אנחנו צריכים לשים כמות מדויקת של מים, מה שהסברת לנו על היחס מים לקפה, למשך זמן מסוים שהוא ממצה את הקפה הזה. בדיוק. אתה לא שותה ככה את הקפה שלך בבוקר, נכון? אז למה אנחנו עושים את זה ככה עכשיו ולא פשוט שותים קפה? כי זה דרך לטעום את הקפה בצורה הכי נקייה. בעצם אם הייתי עושה לכם אספרסו, כן. אז הלחץ של המכונה, הטמפרטורה של המים, כל הדברים האלה יכולים להשפיע על הטעם. אז זו הגרסה הכי טובה של הקפה הזה. הכי נקייה. אז כשאני קונה את זה הביתה, אתה ממליץ לי לעשות את זה ככה, או שאתה אומר... קונה את זה הביתה. לא. עמרי צריך את הקפה שלו סטאט. לא ממליץ לשתות את זה ככה. מה הטמפרטורה של המים? בערך באזור 95 מעלות זה הטמפרטורה האידיאלית. זה לא שורף את הקפה? לא. אנחנו לא אומרים, לא עושים קפה טוב ביותר קר? כעיקרון, הקפה כשהוא יוצא... אני ברמת מומחיות גבוהה מאוד. הגעה מקצועית. כשהוא יוצא מהמכונה, הוא יוצא לך באזור ה-60 מעלות. הבנתי. שזה עדיין לא מספיק קר. קפה, בעצם כל דבר, אתה תואם אותו
את מלוא הטעמים ככל שהוא יותר קרוב לטמפרטורה של הגוף. וואלה. כל דבר שאתה טועם, בגדול. גם אוכל, אם הוא חם מדי, אתה לא תטעם את כל הטעמים. זה מעניין, כי שני פאנפקט. אחד, זה שמזמן עבודתי במזנון של קולנוע, אני יכול להגיד לכם שמשקאות מוגזים מתוקים, טעימים יותר כשהם קרים, כי מולקולות קרובות יותר אחת לשנייה, כי הרי ככל שאתה מתקרב לקרח הן יותר נצמדות. אף אחד לא רוצה קולה חמה. נכון, וככל שהן יותר קרובות, הן יותר צפופות לך על הלשון, ואתה מרגיש את הטעם בעוצמה יותר גבוהה. בגלל זה אנחנו מעדיפים משקאות מתוקים קרים. ותקן אותי אם אני טועה, מכונת קפה, נגיד מכונות של קפסולות, לא מרתיחות את המים, הלחץ יוצר את החום. כנות קפסולות אני באמת לא יודע. הוא לא מתייחס לזה כקפה, זה לא קפה בכלל. קפסולות. מתי הקפה נקלע, הוא נטחן, אלוהים יודע מתי. גם אם הוא נכלה. פרפקט, קפה שהוא אחרי קליעה הוא משחרר גזים. אבל גם זה קפה שקולים אותו ואז שולחים אותו בדור, הוא לא נקלע וישר אתה... נכון, זה בסדר, אתה לא אמור לשתות אותו ישר. אוקיי. קפה צריך לשחרר גזים במשך שבוע עד שבועיים. כמו אומרי פה. זו הרמה של הערוץ, חבר'ה, תגידו לי אתם, זאת הרמה פעם של הערוץ. אחת, אחד בסרטון, בדיחת פלוצים, אחת. אנחנו מעלים את הרמה של יוטיוב. בדרך כלל זה במקום עצירה לסאבסקרייב. תודה לכם שאתם מעלים את הרמה של יוטיוב. אומרים שחרר דרטות כל רגע. זה הפיצוץ בדיוק. באוויר. שוקולדי משהו. נגמר, זהו, ונגמר הסקשן הזה. גאיה, סוף סקשן בפלוצים. ניתן קפה? יאללה. בבקשה, אתה מוזג. אתה המוזג. תברן לנו? אתה מזיגה? בבקשה. כמה זמן אנחנו רוצים לתת לו? וואו, זה ריח. 4 דקות. הרבה מים. 150. אוקיי. זהו, זה כאילו יוצא קצת דליל, לא? כן, נגיד כשעושים פילטרים, בהשראיה ארוכה כמו פרנץ' פרס או V60, אז זה גם היחס הקלאסי הוא 1:15. אספרסו הוא מאוד מאוד דחוס, ביחס של 1:2. בגלל זה גם מאוד קשה להרגיש את הטעמים... אספרסו זה לא דרך טובה לשתות קפה כדי להבחין בטעם שלו? זה דרך מאוד טובה, אבל יש הרבה דקויות שנעלמות באספרסו אורפניך. מה דעתך על קפה נטול קפאין? קפה נטול קפאין יכול להיות קפה מאוד מאוד טוב. לנו יש נטול קפאין למשל, הוא יקר, הוא מאוד איכותי. כמה עולה? 60 שקל ל-250 גרם. 60 שקל? זה כי קפה הוא- בלי קפאין, כן? כן. אתה יודע כמה זמן לוקח להוציא את הקפאין ממנו? זה ביד קפאין הם אתה עושים, מוציא. כן, זה. שולה. תהליכים כיום הרבה יותר מורכבים מפעם. פעם זה היה, תאמינו או לא, משרים אותו בבנזין. היום זה עובר תהליך של השריה בעיקר sugar cane process. זה מסוכן? קנה סוכר. סוכר. אנחנו צריכים לחכות עכשיו 4 דקות, אז גאיה, תני לנו פה איזה טיימלאפ לפנים, ואנחנו... אפשר לא בינתיים- לצלם את כל 4 דקות האלה? אנחנו נדבר. אני כן אגיד שזה נראה מזעזע. כן. אני לא יודע, זה טעים, אבל זה נראה... תברל. נקים את זה אחר כך, תכף תראה. אוקיי. מה התפקיד של הכפות האלה? הכפות, בעצם בשביל להביא את הקפה לפה, בדרך כלל צריך כף. בדרך כלל צריך כוס, אבל אתה... אוקיי. אבל עם הכף אנחנו בעצם לוקחים את הקפה, וזה החלק ה-ASMR הדוחה, שאנחנו צריכים לשלוק את זה בשלוק. כמו מרק. להכניס, כן, אבל... עיתוני דירקטוריון תמיד מכילים בחובם איזשהו אתגר גדול. זה אף פעם לא כל כך פשוט. מכילים בחובם בעיקר. עוצרים צריך להכניס בחובם? כמה שיותר אוויר. טומנים. זה רץ מהר, נכון? אנחנו בטיימלפס. את הקטע הזה, גיא, תשאירי בקצב רגיל בבקשה. אוקיי, הראשון מוכן. אוקיי, אני אעשה לכם הדגמה. אני מקווה שאתה מוכן להתעורר מאוד, עומרי. אתה הולך לשתות פה זה לא רותח? כף פול. לא. אגב, אתה יודע איך קוראים לפעולה שאתה עושה עכשיו, של להוציא את ה-whatever מלמעלה, כמו נגיד שאתה מבשל משהו ועולה קצף, אתה מבין אותו? לקפות. לקפות, יפה. אז אנחנו לוקחים. ג'יזוס. ומה, זה שנכנס בדיוק. הרבה אוויר או לעשות? משהו זה טוב? האוויר בעצם פותח את הטעמים בתוך הפה. תן אבל הכל. זה עם גרגירים, לעשות את זה בסדר, עם קצת, הגרגירים? תשאב אותם. לא נורא? זה לא חם מדי, אומרים? לא, לא, בקרוב נגלה. הוא ממש לא עשה את זה כמו שאמרת. יותר חמצן, מכל הלב. יפה. כמו טקס יפני כזה. אוקיי. כמה זה טעים לך? אני לא מאוד אוהב. אוקיי. זה חמוצי לי. תן לי בראש. טעים? באמת שאני לא אומר בשביל הסרטון, זה טעם של קפה. אבל האמת שיש לו טעם לוואי חמוץ. הייתי מהמר שזה די זול. רגע, חייבים לעבור לשאר. אני לא רוצה, לוקח אבל אותך, אני קח רוצה... אותך. לפעמים יש טעמים שמפתחים בשלוק השני. אני זו כבר... הפעם השנייה ששאפתי את זה לתוך הריאות. כדי לוושת. אני שתיתי סודה, אולי תיקח גם. תשמע, שמת פה הרבה מים, זה די חלש. זה דליל. זה בסדר שזה דליל? זה מעולה? כן, זה אמור להיות חלש. זה בית קפה בדיזנגוף.
זהו, זה באמת, זה טעם של בית קפה בתל אביב, שאני אומר, זה לא היה שווה את הכסף שלי. כן, זה הייתי אומר, כוס קפה 16 שקל כזה, אמריקנו, שאתה אומר, למה הם לוקחים 16 שקל? בדיזינגוף עולה 16 שקל? זה יקר או זול? זה זול מאוד. זול? 16 שקל? זה קפה? כמה אמריקנו אמור לעלות? אמריקן? אמריקן? די הרבה. 12 שקל. פרדס חנה, המתמטיקה שונה. 16 שקל זה זול, אני חשבתי 12. הם משלמים פה בקריפטו, מה קורה? באבני חושן אתם משלמים פה בפרדס חנה. נעבור לבא? עומרי, אתה ראשון? לא, לא, אני אתקרר לכם פשוט מי. אני לא שותה מאחר הזה. זה מזכיר לי את מה שיש לי בבית. זה שונה. זה טעים. זה, לפי הגיחוך שלו, אני מניח שזה הקפה הכי חרא שיש פה על השולחן. זה יש לך שקדי מרק לדבר הזה? זה גם קצת מזכיר את הקפה שיש לך בבית. תשמע, זה, תגיד לי אם אתה מסכים. אני חושב שזה זול בגלל איך שהוא הגיע. זה הרבה פחות חזק, הוא לא מאוד קפה. לא קפאי כל כך, אני לא מרגיש הרבה טעמים. זה קפה פרקולטור. זה קפה של דיינר. שמטפטפים עליו לאט לאט לאט, אף אחד לא דחס אותו החוצה, ובבית אני שותה קפה פרקולטור. וואי, יש הבדל, אתה צודק, אם עושים עם האוויר יש טעם אחר. זה עולם אחר. בואו נעבור הבא, שלוק סודה? שלוק סודה? אבל תעשה עם אוויר. תוך הרע. אוקיי. שלישי במספר. יס, סו. זה נחמד. אהבת? כי יש לו טעם לוואי מריר שאני מחבב. זה טעם של אוכל כשאני... נכון. זה יותר... לא שועית. זה יותר מזכיר לי את הבית, אז אני מחבב את זה, אבל זה יותר טעם של קפה... אם הייתי משלם עליו הרבה כסף, הייתי מניח שזה זה. יש לו טעם מעניין. מה הטעם הזה? קפה. לא, לא, לא. אתה מחפש קפאין, קפה, אספרסו, אמריקנו, טעם של אמריקנו, מי יכול בלי? קטנייה כלשהי. מה אתה מרגיש בזה? בזה יש מתיקות, יש מרירות, תראה לי במוח אם אתה מרגיש בזה. אני מאמין לך. אתה מרגיש מתיקות? אני מפגר פה? אני מעולם לא הרגשתי מתיקות בקפה. זה קפה. לא, יש קפה שוקולדי. ויש תפוז מצופה בשוקולד, זה טעים. קודם הרחת את הפולים כמה שוקולד. יש לזה ריח של שוקולד, אבל אין קפה עם טעם של שוקולד, אני לא מבין. הטעם שנשאר איתך מזה זה... יש פה עוד ממד במבחן, אני מפחד לצאת אידיוט, אתה מבין? אני חושב על כל מילה שיוצאת לי מהפה. תתעל אותי, אני כבר יצאתי אידיוט בשני לדעתי, זה הכל בסדר. אחרי שאתה עובר את המהמורה הזאת, אני לא אוהב את זה כל כך. לא אוהב? לא. זה אומר שהוא זול דווקא, האמת. פשוט אני לא אוהב קפה יקר. אני מזכיר לך שהטענה הראשונה של הסרטון הזה, זה אף אחד לא יכול לדעת כלום, הכל מותר. יש לי מסקנה, זה סודה, בוודאות זה סודה. האמת שזה נחמד, אבל אם היית אומר לי שזה וזה זה אותו קפה, הייתי מאמין. שתי ממנו עכשיו. אני יכול לתת שלוק רגיל של... זה מה שאנחנו חושבים שהוא הזוליקו, לא? זה קפה אחד. תשמע, קשה להבדיל. תיקח שלוק מזה. זה מה שעכשיו טעמנו? כן. זה לא מזכיר לך אחד את השני. לא. זה לא מזכיר. אוקיי. אז אני אידיוט. לא, אני לא יודע מה אני יודע. בוא ניתן את האחרון. זה גם נחמד, זה מאוד חלק. נכון. חלש גם, קצת דליל, לא? האמת של... לא יודע, יש לו גם טעם טוב, וגם הוא כזה... לא שורף אותך באמצע מבחינת הטעם. בוא נדרג את זה לפי טעם. מה אהבנו? ולפי מה נראה לנו שיקר. קודם כל, הרבה יותר קשה ממה שחשבנו. אני ידעתי. תראה, זה אני לא אוהב, כי אני מכיר את הטעם ספיישלטי, קפה הזה בדיזינגוף, גם חמוץ לי מדי, פירותי חמוץ. אתה אוהב את זה? לא, זה לא אהבתי. אין סיכוי שזה חברה מסחרית, זה לא קפה זול. זה פשוט קפה של בית קלייה. אני לא כל כך מתחבר, הוא חמוצי. אולי למביני עניין, אני מסכים, זה לא... not my cup of coffee. בדיוק. זה הכי חפרנו בו. אני פשוט מניח מהתגובה שלו שזה הכי זול, אז זה היה ההימור שלי שזה הכי זול, אבל זה היה לי הכי טעים. ומכאן אני מהמר. תשמע, אני אומר, הכי זול... מה הכי יקר? מה 300 שקל לקילו? זה הכי מעניין אותי. זה. האחרון? פשוט כי זה היה הכי טעים, אז אני אומר, יאללה, אם אני הולך כאילו עם החיבור של... אין סיכוי. זה הייתי שמח לשתות אותו בבוקר, יש לו טעם טוב. כן, זה 300 שקל לקילו, אתה אומר? אין לי מושג מה, אתה יודע, היינו עכשיו בחול, היינו במסעדה, הוצאנו 500 שקל על אוכל. ואמרתי לך, זה היה מאוד טעים. בעיניי, אין אוכל בגלקסיה ששווה 500 שקל. זה אוכל. מכניסים אותו לגוף, יש לו טעם של אוכל, יאללה, ממשיכים לדבר הבא. אתה יודע מה? מהפך. אני אפילו אומר שזה ה-300 שקל לקילו החמוצי. למה? כי אני אומר, אם קפה הוא ממש יקר, אני כנראה לא אוהב. אז הוא כבר לא טוב, אז זה לא בשבילי. אני לא אוהב אותו, כן, זה למביני עניין, זה חמוץ, אסידי, אסידי, אסידי. כמו שאומר אסידי, כמו שג'ימבו אומר, אסידי. ג'ימבו הוציא שיר על קפה, לא הרבה יודעים. אז 1, 5, 4, 3 ו2, כי הוא דומה לזה. בואו נמקם אותם ונראה אם צדקתם. צדקתם.
זה הכי יקר? זה הכי יקר, זה הימור טוב שלך. זה ה-300. שמע... זה הגניבה האתיופית. זה לא... Ethiopian... אם אתה עוד מחפש שם... Ethiopian heist. סתם, קודם כל, אני לא רוצה to cast aspersions על בלומס, אם אתם מבינים בקפה, כנראה הכל טוב. שלא נפתח פה אדיס סבבה על הקפה, חבר'ה? אנחנו ההדיוטות סלש אידיוטים, זה לא בעיה. אוהבי קפה יכולים מאוד ליהנות בדיוק מהטייפ הזה, ואני מבין למה זה היה יקר. יש לו ממש טעם של קפה יקר. וזה עוד לא קליעה שאנחנו בדרך כלל מוכרים את זה, עשיתי קליעה טיפה יותר כהה, בשביל שזה לא יהיה לכם חמוץ מדי. אוקיי. אתה אומר, הגרסה הפרפקט שלו היא עוד יותר חמוצה. אבל יותר פירותית, אפילו יותר שוקולדי. על זה הוא כתב איכס, אז אני מניח, את זה דירגנו 3. זה הכי גרוע? כן. נו... אתה צודקת, אתה אמרת שהוא הכי גרוע. אני אמרתי שזה הכי גרוע. וקוסטה ריקה, הוא היה אמור להיות פה. וואו. אז יש לי טעם יקר. אתה מבין? זלזלנו בו. זה נשבע לך, זה אתה, בוא אליי הביתה, אני אכין לך את הקפה הבררה שלי במכונה סבבה, ותגיד לי, זה המבחן שהיינו צריכים לעשות. נועם שלום. לקחת מומחה, ולתת לו את הקפה הבררה שלנו. יהיה סרטון המשך. אבל הוא אתה בא לתל אביב. ישים לב, הוא יבחין. בוא נראה. אז זה בעצם נועם שלום. אתה אומר שהוא בטוח אני יבחין. בוודאות אבחין. אני לא מאמין לך, אנחנו נבדוק. וזה BR. זה היה אמור להיות כאן, זה אמור להיות ככה. אז בעצם רק טעינו בין 1 ל-3, אוקיי, טעינו בהרבה דברים. סליחה. בסדר. מה המסקנה שלנו? קפה זה קפה. שאנחנו לא נרדם הלילה. שאני לא ארדם הלילה. אגב, זה גם מה ששווה לדבר עליו. אני מרגיש, אולי אני טועה, שאני יכול לשתות קפה ב-10 בלילה, ואז ב-11 ללכת לישון. יש אנשים שקפה משפיע עליהם אחרת מבחינת קפאין? אני יכול להיכנס איתכם לכימיה של מה קורה במוח עם קפה. סרטון הבא. אבל בגדול, יש איזושהי סברה מסוימת חדשה יחסית, שאנשים עם ADHD פחות משפיע עליהם קפה. כלומר, הקפאין הוא מפקס אותם ולא עושה את האקט המעורר. כי הוא מביא אותם חזרה לבייס, ולא מעל הבייס כמו אנשים... אוקיי. בסופו של יום, קפאין הוא כן משפיע ישירות על הפרשה של מלטונין, שהוא בעצם הורמון של... כן. הוא בעיקרון בלוקר לתחושת עייפות, הוא לא מוסיף ערנות לגוף. בדיוק, הוא תופס את המקום. המוח לא מזהה שהוא עייף. הבנתי. כן, כבר בבוץ. דווקא נחמד הבוץ. בזמן שאור מגרגר גרגירי קפה, ועל מה אתה מדבר? סליחה? המון תודה לבלומס, בית הקליעה בפרדס חנה. כן, שאירחו אותנו כאן. המון תודה לעומרי. קודם כל הם מוכרים, יש לכם אתר, נכון? אתם יכולים לקנות את כל הסוגים האלו, חוץ מזה שכתוב עליו איכס, את זה לא באתר שלהם, זה מאתרים אחרים. אתם יכולים לקנות עד הבית, אתם יכולים למצוא אותם בבתי קפה ברחבי הארץ, ואם אתם בפרדס חנה, אז בואו, איפה אתם נמצאים פה? ממש שם. מה לחפש? רחוב חרושת אחד. אתם יכולים לחפש בלומס, קלי קלות. אם אתם מבינים יותר בקפה מאיתנו, בואו לבדוק את זה. ואנחנו מחכים לטעום יין ושוקולד. הפרקים הבאים, תודה רבה לחבר וחברות הדירקטוריון שלנו. שהצביעו על הסרטון הזה. וגם רצות ורצים הם כרגע ממש- יפה. הם ממש- ובזמן שהן רצות, יש לנו כמה שניות להגיד דבר סיכום אחרון על קפה. קפה אהוב, חברה, מה אתה שותה בבית, עם מה אתה פותח את היום. אני מאוד אוהב את קפה אתיופי. יש לו חמיצות מסוימת, שוקולדיות מסוימת. אתה הרגשת שוקולד באחד מהם? כן, היה טעם שוקולדי. זה אותם פולים? זה מה זה? שהערכתי. זה מה זה שהערכנו, השוקולד? אני אומר לך. כן. בריח פשוט לא עכשיו אוהב. אני... מעדיף את הקפה שלי מר. כן, לא ברזיל יודע, נגיד. אני בור. בור. תודה שהייתם איתנו, שתייה נעימה, ושיהיה לכם יום קפה, חבר'ה? אנחנו צריכים עוד להתעורר קצת, אנחנו נחזור אליכם עם פאנץ' אחר. ביי ביי. ביי.